אחרי שלמדנו שקריאת שמע צריך להשמיע לאוזנו מה שמוציא מפיו, ואנחנו בסימן ס"ב בסעיף ג' ד' וה', אז אמרנו שצריך להשמיע, קריאת שמע צריך להשמיע לאוזנו מה שמוציא בפיו. בדיעבד, אם אדם קרא קריאת שמע ולא הוציא אותה ושמע באוזנו, יצא, אבל תנאי חשוב מאוד זה שישמיע אותה בשפתיו. זאת אומרת שיקרא קריאת שמע ולא יהרר בליבו, אלא הכוונה היא שיוציא בשפתיו, כי זה תנאי בקריאת שמע. לגבי ערעור, אם אדם קרא קריאת שמע בערעור, לא יצא בעיקרון. רק ראינו שיש מצבים שאומרים לאדם שיקרא קריאת שמע בערעור. למשל, אם אדם יש לו חולי או איזה סוג של אונס כלשהו שהוא לא יכול להוציא משפתיו, יש לו משהו בשפתיים אולי או איזו סיבה אחרת שהיא, אז כתוב במחבר שאם הוא קרא קריאת שמע בערעור, במצב כזה, בליבו מה שנקרא, יצא. יותר מזה ראינו שהרמה כותב שאפילו לכתחילה יעשה ככה. זאת אומרת, זה לא מצב כזה שהוא יראה ואחרי זה הוא בא לשאול שאלה אם יצאתי ידי חובה או לא יצאתי ידי חובה, אלא לפי הרמה אפילו לכתחילה אדם באמת יהרר קריאת שמע בליבו ויצא. ועוד דוגמה ששם אסור לערער אפילו בדברי תורה, אז במקום כזה אפילו לפי ההצעה של הרמה שיערער לכתחילה במקום כזה שהוא אנוס, אבל אם הוא במקום כזה שאי אפשר לערער, כי זה במקומות המטונפים, אז כיוצא בזה, שם אסור הרי לערער בדברי תורה במקום התינופת, אז במקרה כזה, גם בצורה כזאת, אפילו ערעור לא יערער בליבו. המשנה ברורה, רק נסיים פה את מה שראינו אתמול, שהמשנה ברורה מסיים, שכיוון במקומות המטונפים אסור לערער, ודאי לא לברך, בדברי תורה לברך אסור, אז לכן לא בסדר מה שעושים, כנראה שזה מה שהוא ראה שם בזמנו, שיש כאלה שבבית המרחץ, באותם מקומות שאסור לברך, כי בבית המרחץ לפי הגמרא יש 3 מקומות, חלקים, החלק שאי אפשר לברך, הוא ראה שיש כאלה ששותים ומברכים, גם המשנה ברורה ראינו אותו, שאומר שנראה פשוט השותים בבית המרחץ שלא כדין עושים, דהרי שם אסור אפילו הערעור, ואינו אנוס לשתייה זו, אלא אם כן הוא אנוס. אני יודע, צריך לקחת, אחרי המבט הוא צריך לקחת איזה תרופה, והוא שותה אותה לא במים, כי למדנו, אם אתם זוכרים, שאם אדם לוקח קצת מים בשביל שתייה כדי שיוכל לבלוע את התרופה, אז אם זה מים, הוא לא מברך על המים האלה, משום שהמטרה שלו זה לא לצמאו, שזה מה שמחייב ברכה, אלא זה משום שיוכל, התרופה תתגלגל היטב בגרונו. אבל אם אדם שותה, ולכן אין גם הנעת גרון בדבר הזה, ולכן בצורה כזאת אדם לא יכול לברך, לא מברך על המים של התרופה. לעומת זאת, אם אדם שותה לתרופה מיץ, או משהו שהוא טעים, כיוון שיש הנעת גרון, במקרה כזה, גם אם המטרה שלו לא לצמאו, אלא בשביל התרופה, אבל בפועל הגרון נהנה מהדבר הזה, ובכזה צורה, בכזה מקרה, מברך שהכל כמובן על הזה, על השתייה וגם אם הוא אוכל את התרופה. על כל פנים, מה שראינו אם ככה, זה שבמצב כזה בבית המרחץ, צריך להיזהר, לא בסדר עושים מה שראינו כאן. אנחנו נעבור לסעיף האחרון בסימן ס"ב. אומר המחבר, צריך שליח ציבור להשמיע קולו לשמע ישראל, כדי שישמעו הקהל וימליכו שם שמיים ביחד. זאת אומרת, בעצם החזן, השליח הציבור, צריך להתחיל קריאת שמע באופן כזה שכולם יאמרו ביחד, וזה הרעיון כאן. היום לא זה מה שלפי דעתי הופך את זה לביחד, אלא הסיום של הברכה השנייה של קריאת שמע, ברוך אתה השם הבוחר ועמו ישראל באהבה. הוא צריך להגיד את זה בקול רם, כדי שכולם ידעו להתחיל ביחד קריאת שמע ולקבל עול מלכות שמיים ביחד. יש כאן בביאור הלכה על מה שכתב המחבר, כדי שישמעו הקהל וימליכו שם שמיים ביחד, ואפילו מי שאינו מתפלל עתה צריך לומר עמהם גם כן, כדי לקבל בסימן ס"ה. וטוב שיכוון אז שלא לצאת בזה ידי קריאת שמע, כדי שיקיים אחר כך ברכות עם קריאת שמע מדאורייתא.
זאת אומרת שמי שנמצא נקלע למניין הזה, או שהתאחר, חייצא בזה, והקהל הגיע כבר לקריאת שמע, אז המטרה הנוספת היא שכל מי שנמצא שם במקום, בבית הכנסת, צריך לומר קריאת שמע יחד עם הקהל, כיוון שכולם מקבלים עול מלכות שמיים, אז ודאי שהוא לא יכול להיות חריג בעניין הזה, ויותר טוב שלא יתכוון לצאת ידי חובה בקריאת שמע הזאת שהוא קורא עכשיו, אלא רק בגלל שלא לפרוש מן הציבור. טוב, נעבור לסימן הבא, בסימן סמך ג'. הסימן עוסק בלשב בשעת קריאת שמע ולא ישן. טוב, אומר המחבר בסעיף א', קורא אותה, קריאת שמע כמובן, מהלך או עומד או שוכב או רכב על גבי בהמה או יושב. כלומר אפשר לקרוא קריאת שמע, לכאורה כך זה נראה כמעט בכל המצבים, הליכה, עמידה, שכיבה, רכיבה, ישיבה, אבל לא פרקדן. תכף נראה מה זה פרקדן, כולם מכירים את זה, אבל המחבר יסביר לנו, כי בדרך כלל הפרקדן פה זה לא כמו שאנחנו רגילים להגדיר בעברית, מה שמקובל היום, אבל תכף נראה בעניין. אבל לא פרקדן, אומר המחבר, מה זה פרקדן? דהיינו שפניו פתוחות בקרקע. בדרך כלל הפרקדן שאנחנו מדברים בדרך כלל זה הפוך, אבל על כל פנים פרקדן הכוונה שהוא עם הראש למטה, כלומר על הבטן, מה שנקרא, או שזה גם כן סוג של פרקדן, מושלך על גבו ופניו למעלה. כלומר אין מצב כי אמרנו או שוכב, אבל השוכב הזה זה רק סוג אחד של שני סוגי שכיבה. יש 4 מצבי שכיבה, בטן גב, צד ימין, צד שמאל. אין בטן גב, זה בכלל כדאי לא לעשות מה שנקרא בטן גב. לא כמו בצבא, בטן גב. אלא זה לא רק בצבא. אלא הכוונה היא, תכף נראה מה הטעמים, יש 2 טעמים שונים על כל צד, אבל על כל פנים על צד זה אפשר. אבל קורא והוא שוכב על צידו. זה מה שמסיים המחבר כאן. אומר הרמה, הגה, מאחר שכבר שוכב ואי כתירך לעמוד. תכף נראה על מה זה הולך. ממשיך המחבר, ואם היה בעל בשר הרבה, כלומר אדם שהוא שמן, ואינו יכול להתהפך על צידו, קשה לו על הצד, אז הוא חייב פרקדן, או על הבטן או על הגב. מה שספר על ריש לקיש. רבי אלעזר ורבי שמעון. לא, גם ריש לקיש. גם ריש לקיש, אבל טוב, זה מעניין, כי הוא היה שחיין רציני, לא? הוא היה שוחח בירדן, וכנראה זה אחר כך, שהוא כבר היה בתורה. אבל הגמרא מספרת, הגמרא מציעה על רבי אלעזר ורבי שמעון, שהוא שכחתי את שמו של התנא השני, שהיו עומדים אחד על יד השני, הפרות היו יכולות לעבור מתחת לשני הבטנים שלהם. כל כך הם היו בעלי בשר, עד כדי כך שאותה רומאית אמרה, טוב, אז הילדים שלכם כנראה ממזרים. איך אתם יכולים להוליד ילדים? אז התשובה שלהם הייתה שזה אפשרי. לא ניכנס לפרטים כרגע. ואם היה בעל בשר הרבה, ואינו יכול להתהפך על צידו, או שהיה חולה, נוטה מעט לצידו וקורא. כלומר, לא פרקדן, איך אומרים, מובנה, אלא שישתדל כמה שיכול על הגב או הבטן, תכף נראה איך, אבל קצת יהיה מוטה על צידו, זה לא יהיה לגמרי במצב של פרקדן חלוט. טוב, אומר המשנה ברורה, קורא אותה מהלך או עומד או שוכב. אנחנו נראה בסעיף ג' קצת פרטים לגבי ההליכה. זה נראה כשנגיע לסעיף ג'. המשנה ברורה שולח אותנו לסעיף הבא, לסעיף ג', אבל לא פרקדן. למדנו שקריאת שמע אי אפשר לקרוא פרקדן במצב רגיל, ואפילו מוטה מעט על צידו, גם כן אסור, מפני שנראה כי מקבל עליו עול מלכות שמיים דרך שררה וגאווה. לפי זה הטעם של פרקדן זה משום שררה וגאווה, כלומר סוג של גאווה כזאת, קורה כזה בדרך שררות, כנראה שהמלכים היו שרועים על מיטותם, זה סוג של גאווה, ויש לו כבר הכל, לא חסר לו שום דבר, הקדוש ברוך הוא כבר לא צריך אותך, יש לי הכל והכל בסדר, זה שררה וגאווה. אז לכן זה הטעם לכאורה כאן, למה לא פרקדן, כי זה מקבל,
דרך שררה וגאווה. אבל קורא אמרנו ושוכב על צידו, ואומר הרמה מאחר שכבר שוכב ואיכא טרחה לעמוד. רוצה לומר, הוא פשט כל מה שעליו, כלומר הכוונה שהוא שוכב, כלומר מה פתאום אדם קורא קריאת שמע בשכיבה? מי נמצא במצב כזה? מה זה? כלומר הלך לישון, או הלך לנוח, או משהו כזה. אז הוא מן הסתם כבר החליף את הבגדים שלו לבגדים של שינה. אז במצב כזה עכשיו, אוי, צריך לקרוא קריאת שמע, אוי, צריך להתלבש, וצריך לקום ולעמוד, טרחה גדולה מאוד. אז זה מה שאומר רמה, מאחר שכבר שוכב, ואיכא טרחה לעמוד. כלומר, מה שכתב המחבר שהוא קורא ושוכב על צידו, אז נכון שיצא ידי חובה, אבל הלשון היא, אבל קורא ושוכב על צידו, כלומר מותר לקרוא בצורה כזאת. זה נשמע כאילו, איך לא מבינים לו, כזה דבר. תתלבש, תעמוד, תשב, תקרא קריאת שמע כמו שצריך, עוד נראה מה צריך לעשות לכתחילה, בהמשך. אבל כאן המחבר, המשנה ברורה מסביר, שהכוונה היא שהוא במצב כזה שקורא ושוכב על צידו, זה לא סתם שהוא לכתחילה ככה זה סדר היום שלו, אלא הוא כבר הלך לישון, שכח, או כל מיני סיבות שהוא לא קרא קריאת שמע, ואז פתאום הוא נזכר שצריך לקרוא קריאת שמע. אז על זה מדבר המשנה ברורה, שהוא פשט כל מה שעליו, ואיכא טורח לעמוד ולחזור וללובשם. אז לכן, נתחיל להחליף את הבגדים וכולי, זה טורח. אז לכן, במקרה כזה, מתירים לו לקרוא קריאת שמע. בפשטות, אנחנו עוסקים כאן בקריאת שמע, שהוא צריך לצאת בה ידי חובת קריאת שמע של הלילה, או ביום, זה יכול להיות. הוא היה חולה או משהו כזה, בבוקר, כל מיני סיבות, שאיכשהו היה במיטה, אז אנחנו לא מדברים על קריאת שמע על המיטה, שזה משהו אחר. אבל כאן מדברים על קריאת שמע כזו, שהוא צריך לכוון, כמו שלמדנו כבר, שצריך לכוון בה, אבל מלכות שמיים, ולקיים מצוות עשה של קריאת שמע, ועוד כל מיני דברים שדיברנו עליהם, על זה אנחנו מדברים. אז משום טרחה, הוא לא צריך לחזור להתלבש אליו, אבל, אומר המשנה ברורה, אם הוא שוכב בחלוקו, צריך לעמוד. בזמנם, היום לא כל כך, היום יש פיג'מות, אבל בזמנם היה מצב שאנשים היו הולכים סוג של חלוק, ובצורה כזאת היו הולכים לישון או עד השינה, ויוצא בזה, אז אם הוא במקרה נמצא במצב כזה שהוא שוכב בחלוקו, אז במקום כזה שצריך לעמוד. בעצם השכיבה, ולעבור ממצב שכיבה למצב של עמידה, זה לא טרחה לקרוא מבחינתנו, שתקום, תעמוד, אבל, או תשב, אבל בגלל כאן חילופי הבגדים, לכן יש לנו מצב כזה שהקלו לו גם לקרוא כשהוא שוכב על צידו. ראינו כאן במחבר, שאם היה בעל בשר, ואינו יכול להתהפך, אז שיהיה נוטה קצת. אבל אם יכול להתהפך על צידו, אפילו רק בפסוק ראשון לבד, מחויב לעשות כן. יכול שכן, אם יכול לקרותה בישיבה, אז ודאי שזה עדיף. טוב, נעבור הלאה. ראינו כאן שאדם לא יקרא קריאת שמע, כלומר יכול לקרוא קריאת שמע מהלך, עומד, שוכב, רוכב על בהמה, יושב, אבל לא פרקדן. בלשון של המחבר משמע שלא פרקדן פירושו דבר שזה לשון לכתחילה, אבל לא פרקדן. מה בדיעבד? אם אדם קרא קריאת שמע פרקדן, צריך לקרוא עוד פעם קריאת שמע. טוב, תמיד אפשר, מי שרוצה להחמיר, יש לו ספקות, אז תמיד יש פתרון שהוא יאמר, אני קורא עוד פעם קריאת שמע, או בקריאת שמע למיטה, או לא, אני יודע, שהוא לא בטוח אם הוא יצא ידי חובת קריאת שמע, או כן יצא ידי חובת קריאת שמע, אז תמיד יכול לעשות תנאי, זה לא ברכות, אז לכן אין כל כך בעיה מהבחינה הזאת, הוא יכול לעשות תנאי, ולומר, אם לא יצאתי ידי חובה בקריאת שמע הראשונה, אני מתכוון לצאת ידי חובה בקריאת שמע הזאת, ודאורייתא וכו' לכל הכוונות, ויגיד. דיברנו על זה, אם אתם זוכרים, בבוקר, בקריאת שמע של הבוקר, ראינו שיש מצב של בעיה של זמן של קריאת שמע, ראינו שיש מעניינים כאלה שיש בעיה, מסתבכים עם זמן קריאת שמע של המגן אברהם, של הגר"א ועוד, אז יש לפעמים מצבים שאם אדם מקפיד למשל על זמן קריאת שמע מוקדם של המגן אברהם, לא מקל כמו הקריאת שמע של הגר"א,
והמניין שלו בבוקר, יש לו מניין אחד, 8:30, בימים אלה, 8:30, ויש פה הרי את המניין הזה, ולא רק פה, גם בשאר בתי הכנסת יש כזה מניין ב8:30, אז יש בעיה. אז מי שמקפיד לקרוא קריאת שמע, כשיטת המגן אברהם, שזה מוקדם, 8:30 הוא לא יספיק קריאת שמע הוא לא יספיק זמן קריאת שמע. אז צריך לקרוא בבית. עכשיו, הפתרון הוא שראינו כבר, זה שבמקום כזה, שיגיד בבית. יגיד בבית שאומר לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסדר ויעלוי, ואומרים פעמיים באהבה, שמע ישראל, אז אצלו זה לא יהיה ואומרים פעמיים שמע ישראל וקרא קריאת שמע פרשה ראשונה כמו שרובם נוהגים, אלא יפתח את הסידור בקריאת שמע, ויאמר קריאת שמע כמו שצריך, ויכוון והכל, אבל יש כאלה שעושים תנאי, זאת אומרת שאומרים, אם השיטה של המגן אברהם היא השיטה הנכונה, זאת אומרת, זו השיטה שצריך לומר קריאת שמע, זה סוף זמן קריאת שמע לפי שיטת המגן אברהם, אז אני מתכוון לצאת לידי חובה בקריאת שמע זו, שהוא אומר, לעולם יהיה אדם. ואחר כך, אבל יש בעיה, כי הוא לא אמר ברכות קריאת שמע. ולכתחילה צריך להצמיד, אף על פי שכבר למדנו שברכות קריאת שמע אינן מעכבות את קריאת שמע, הן לא קשורות. תמיד תקנו אותם, אבל זה לא ברכות של קריאת שמע. זאת אומרת, כמו שאתה מברך על פרי, אז אתה... לא רק זה. זה לא, האם מצוות עשה, זו שאלה מעניינת. אתה חייב לקיים מצוות עשה של קריאת שמע. למה אין ברכה על המצווה? כמו קריאת מגילה, אתה מברך, אתה אוכל תפוח, זה נהנים אומנם, אבל יש הרבה מצוות שאתה מברך לפני שאתה מקיים. אז למה אין ברכה על קריאת שמע? אז ברכות קריאת שמע זה לא ברכה על המצווה. הנה יש לך מצוות קריאת שמע, מצוות עשה דאורייתא, ואתה מתכוון לצאת ידי חובה, אז אתה צריך לברך. לא, ברכות קריאת שמע זה ברכות בפני עצמם. ולכן, כיוון שהוא בבוקר, כמו שהזכרנו, לא מברך ברכות קריאת שמע כמובן, אז במניין כבר, שהוא מגיע למניין עם הציבור, שם הוא קורא קריאת שמע עם הברכות, לפי סדר התפילה, כמובן, אז הוא יאמר עוד פעם, זה היה התנאי שלו, שאם ההלכה היא כשיטת הגר"א, שזו השיטה המאוחרת יותר בקריאת שמע, אז אני מתכוון לצאת ידי חובה עכשיו, במניין, ואז זה עם ברכות קריאת שמע והכל, כמו שצריך, לפי הסדר שתקנו חכמים, בצורה כזאת הוא יצא. אבל על כל פנים זה לגבי מצב של כל מיני סוגים, כמו שאמרנו בבוקר. אבל אנחנו מדברים כרגע על פרקדן. והמחבר הלשון היא, אבל לא פרקדן. משמע לכתחילה לא פרקדן. אז מה הדין בדיעבד? אז יש כאן ביאור הלכה, אומר המשנה ברורה בביאור הלכה, אבל לא פרקדן, ובדיעבד יצא. הוא מביא את זה בשם הפרי מגדים, שאם אדם קרא קריאת שמע לא כדין, כלומר לא בדרך הנכונה שחז"ל הדריכו אותנו, אז במקום כזה הוא יצא ידי חובה. טוב, אנחנו נעצור פה, סעיף ב' כבר נראה בהמשך. רבי חנן בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לבחר בעל תורה מצוות